ברוכים הבאים לסרט משוויז. סרט צפוי. אנחנו הולכים להגיד את המובן מאליו. מחר, בבוקר, בחירות מוניציפליות. בואו פשוט נגיד את זה כמו שזה. אנחנו רדומים, אנחנו מקבלים בן גביר. יש שני פתקים שאתם צריכים להכין. נכון. פתק צהוב לראש הרשות, פתק לבן לרשימה. מאוד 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 חשוב. לא מצביעים רק לראש הרשות. בהרבה מאוד מהרשויות המקומיות הסיפור זה הרשימה. אנחנו נלחמים על איך תיראה המדינה הזאת. ואיך תגיב הרשות שלכם בצמתים הבאים שבהם יקפו עלינו דברים. ראש הרשות חשוב או חשובה מעין כמוהם, וכנ"ל הרשימה, דמוקרטי, ליברלי, בלי למצמץ. אפשר להצביע עם תעודת זהות, עם רישיון נהיגה, עם דרכון או עם תעודת מעבר. כל עוד זו תעודה שהיא בתוקף ויש בה תמונה ברורה. אם לא קיבלת פתק מבוחר, אתה הולך לגוגל ואתה כותב איזה קלפי אני מצביע, או פורטל הבחירות המקומיות, ואז אתה מגיע לאתר שלהם, אתה יכול לחפש את תעודת הזהות שלך ומתקן מחדדה שלך, איזה קלפי אתה מצביע. קלפי נפתחת ב-7 בבוקר, מסגרת ב-10 בלילה. תקחו, תצביעו, תעשו חיים. מי שנביא את התמונה הכי שגוזה שלו מהתור, קבל מאיתנו חולצה ותקליט שיהיה לי אותם חופשי בארצנו.